בוקר טוב לכולם. אנחנו לומדים בעזרת השם כהכנה לסוכות את איגרת ל"ו שכתב הרבש. את האיגרת הזאת הוא כתב בתשי"ח במנצ'סטר, כמה שנים לאחר פטירת בעל הסולם, שנפטר בתשט"ו, שלוש שנים לאחר מכן. השבוע הוא מתחיל כך: לכבוד החברים שבארצנו הקדושה שיחיו לנצח. השבוע קיבלתי שני מכתבים בקשר לשאלתו על אותו תלמיד במכתבו מיום כ"ז באלול תשי"ז. אני אשיב באופן פרטי ובאופן כללי. הנה כתוב: כל המתעצל בהספדו של תלמיד של חכם ראוי לקוברו בחייו. קצת קשה, המילים קשות, לחשוב על זה שצריך לקבור את מישהו בחייו. זה נראה לא הגיוני. שוב, מה אומר לנו? שכל המתעצל בהספדו של תלמיד חכם ראוי לקוברו בחייו. וצריך להבין מדוע מגיע לו עונש כל כך חמור. אלא צריכים לדעת שעניין עצלות נובע תמיד ממקום שאין מורגש חיסרון, שרק שם שורה עצלות. מה שאין כן במקום חיסרון, מתעוררות תמיד תנועות בכדי לטכס עצות למלות את החיסרון. כאשר אנחנו רואים שיש לנו מספר חסרונות, אבל יש חיסרון, למשל בן אדם אומר: אני רעב, אני מרגיש רעב, אז למה אתה לא קם להכין לעצמך לאכול? תשובה: כי החיסרון שלי, זאת אומרת ההרגשה שלי של הרצון למנוחה, הוא יותר גדול מהרצון שלי לרעב. היות והוא יותר גדול, אז אני מרגיש את החיסרון הזה. אם הייתי מרגיש את הרעב כיותר גדול, הייתי קם ופועל אותו. לעתים אנחנו רואים שאנשים שנמצאים בדיכאון לא מזיזים את עצמם לפעולה, וכשאתה מסתכל מהצד אתה אומר לו: חבר יקר, איך יכול להיות? אתה רואה שזה מייצר לך כל כך הרבה נזק שאתה לא מזיז את עצמך, ואתה בכל זאת לא מזיז את עצמך. למה זה קורה לך? והוא עונה, לא בפה אבל בלב: כי הרצון שלי לרביצה הוא יותר גדול מאשר מה שאני רעב, או צריך לסדר את החדר, או צריך לשלם את חשבון החשמל, או צריך לעמוד בהבטחה המאוד מאוד פשוטה שלי. לא חסר לי. אז כאשר אנחנו מדברים על אדם שמתעצל בהספדו של חכם, מה אנחנו מבינים? שזה לא חשוב בעיניו, לא חסר לו אותו חכם. לכן, דווקא מי שאינו מרגיש בהסתלקותו של החכם שום חיסרון, אזי זהו ניכר בהספדו, שמתעצל בהספדו של החכם.
וכמובן מיד נשאלת שאלה, הרי אם הוא חכם, אז למה הוא לא מרגיש את החיסרון שלו? מה קרה? לא הגיוני. אם הוא חכם, הוא היה צריך להרגיש. היה צריך להיות לא חסר. אלא מוכרחים לומר, שגם בחיים חיותו של החכם, לא קיבל שום דבר מהחכם. אולי נגיד את זה קצת אחרת. גם בחיים חיותו של החכם, כל מה שקיבל מהחכם, הוא בכלל לא שייך את זה לחכם, אלא שייך את זה לעצמו. רק עבר דרך החכם כמו איזה... הוא בא ולקח את זה. לכן מבחינתו הוא לא קיבל מהחכם. להפך, הוא מחשיב את עצמו ביותר, לא את החכם. לכן הוא לא מרגיש בהסתלקותו של החכם. שלאו דווקא עכשיו הוא אינו בסדר בזה שמתעצל בהספדו, אלא גם אז כבר לא היה בסדר. לכן הפירוש ראוי לקוברו בחייו, היינו בחייו של החכם. כשחכם היה חי, אז כבר היה ראוי לקוברו, כי כבר אז לא היה לו מקום לעשות את התיקון. הוא לא רצה תיקון. מה הוא רצה? להחשיב את עצמו. לא פעם רואים זה. כשאדם מדבר מעצמו ולא מעניין אותו החכם. אבל לכל אלו יש רפואה. זאת אומרת, מה הרפואה? לטכס עצות. איך לעורר את החיסרון, ואחר כך גם איך למלא אותו. למשל, איך מטכסים, מה עושים כדי לעורר את החיסרון של השם יתברך? למה שבכלל נרצה לבוא איתו לקשר? אז מגדילים את תפיסת הבורא בעינינו, ורואים כמה הבורא גדול, כמו שאנחנו עושים בתפילה במזמורים. או שמנכיחים את תפיסת הבורא בנפשנו, בכל פעולה ופעולה שאנחנו עושים. לכל אלו יש רפואה. מה שאין כן המבזה תלמיד חכם, אין לו רפואה למכתו. מלא לא הספדת אותו. לא ראית את החשיבות הגדולה שלו. אבל אם אתה מבזה תלמיד חכם, ותכף נראה מה זה ביזוי, אין לו מכה לרפואתו. היינו, אם לא די לו בזה שמתעצל בהספדו של החכם, מה הביזוי של מישהו? שמוריד אותו למדרגה הנמוכה. כמו אומר למנהל בית הספר, למה אתה לא הולך עם תלבושת אחידה? הוא חושב שהוא ברמה שלו. הוא מוריד אותו לרמתו שלו. אומר שעומד הוא במדרגה אחת, יחד עם החכם בחיבור. אומר, אין לך ביזיון לתלמיד חכם גדול מזה. למה? מה הבעיה? מה הוא? צריך להיות גאוותן, נגיד, אני יושב למעלה? לא, התלמיד חכם מרגיש ביזיון. התלמיד מבזה את התלמיד חכם. מה זה נקרא מבזה אותו? שם אותו במקום נמוך ממה שהוא קיים. אז איך הוא יכול לקבל ממנו כעליון? הוא משיג אותו. הוא משיג, הכוונה, יש לו השגה בעליון. והוא כבר חושב שהוא מבין את העליון, ויותר מזה הוא גם יכול להעיר לו ולהגיד לו מה לעשות, איך לפעול, והוא גם עושה את זה באלגנטיות, אומר לו, סליחה כבוד הרב שאני אומר את זה, אבל אתה ממש לא מבין מה אתה מדבר, במילים אחרות. אין לך ביזיון לתלמיד חכם גדול מזה, ואמרו רבותינו ז"ל, אין רפואה למכתו. אלא בכל פעם הוא יורד יותר למטה, עד שמגלה לכולם את צורתו האמיתית, היינו שתורתו נעשית לו סם המוות, לא עלינו. דברים מאוד מאוד קשים. הרי לא פעם
בן אדם, גם כשהוא לומד אצל רבו, קורא לו שהוא חושב אחרת. אבל פה יש עניין של יראה. גם אם אתה חושב אחרת מרבך, קצת ענווה. קצת, תראה, אולי לא הבנת מספיק טוב. אולי יש צדדים שלא ראית. אבל כשבן אדם מתרגז, או כשזה נוגע לרצון לקבל שלו, או כשהוא מרגיש שלא נתנו לו את מה שהיה צריך לקבל לדעתו, אז הוא מוכן לבזות לא רק את רבו, גם את הקדוש ברוך הוא. ככה זה כשבן אדם הוא נרגן. נרגן מפריד אלוף. מה עושים? אומר רבש, תשובתי הכללית היא שחג הסוכות מתרץ על כל השאלות. אפילו הקשות ביותר והגרועות ביותר. מה הקשר לסוכות? בוא נראה. בוא נראה איך סוכות מאפשר לנו לענות על זה. כי ידוע שעניין סוכה הוא בחינת צילה דמהימנותה. צל האמונה. מצד הדין, מצד ההלכה, צריך להיות צילתה מרובה מחמתה. שיהיה יותר צל מחמה. וזה ידוע שחמה מרמזת חמה, לא חמות, חמה. ידוע שחמה מרמזת לבחינת ידיעה. ולבנה מרמזת לבחינת אמונה. רגע, יש פה טעות בכתוב. ולבנה מרמזת לבחינת אמונה, והוא, על דרך שאמרו חז"ל, ישראל מונין ללבנה, והוא מאותה עולם לחמה. מה הכוונה מונים? את המועדים. הם מונים ללבנה. כמובן שהם מחברים את השנים גם עם בחינת החמה. ואנחנו לא כמו המוסלמים מונים רק ללבנה. אנחנו מונים ללבנה ולחמה, משולב. והוא על דרך שאמרו, חז"ל, ישראל מונין ללבנה ואומות העולם לחמה. דיינו, הם סופרים כמה הם משיגים, כמה הם נהנים, כמה הם יודעים. ואנחנו מונים כמה אנחנו מאמינים. היינו שבכל פעם שרואים שיש בחינת חמה, שזה ידיעה, אור, תענוג, אבל הם מרובה מצלתה, דיינו מהאמונה, אז צריכים לחסות יותר. בכדי שצלתה יהיה יותר מרובה. ואם האדם הולך בדרך קדושה, ואין הוא מוסיף מעצמו בחינת צל, זאת אומרת, הוא לא שם לעצמו צל על הידיעה שלו, הוא לא מייצר אמונה. ומתי מייצרים אמונה? כשהדבר לא ברור לי. למה ככה מתנהגים איתי מלמעלה? אז יש לך אפשרות שכשמתנהגים איתך בצורה לא ראויה, ואתה מבין אחרת, אז על ההבנה הזאת שלך אתה צריך לעשות צל. דיינו לעשות אמונה שלמרות שאני מבין כך, הדברים הם אחרת לגמרי. ואם האדם הולך בדרך הקדושה והוא לא מוסיף צל, אז עוזרים לו מלמעלה. איך עוזרים לו מלמעלה? נותנים לו איסורים. ואז האדם נעשה ברוגז. היינו שאדם מבין אחרת לפי שכלו. מה הוא מבין? שאם יש לו בחינת חמה, דהיינו ידיעה שלו. אז הוא רוצה שיוסיפו לו בחינת חמה.
לא יגרמו לו להסתרה יותר גדולה, אלא יתנו לו להבין עוד יותר טוב, וככה הוא פועל מצד עצמו, הגוף אומר לו, אתה צריך להבין יותר, ואז יש לו תרוצים עוד יותר טובים למה הוא צודק. ולפעמים מגישים לו מלמעלה, אם מרחמים עליו, אומרים לו, תראה, חבל שתדבר בצורה כזאת, תחשוב בצורה כזאת, אל תדבר ככה על התורה, על הבורא, על גדולי ישראל, אבל הוא בטוח שהוא צודק. אז הוא מוכן לבזות תלמיד חכם. אבל לא מחשב אותם, מחשב אותכם. ומוסיפים לו מלמעלה, בחינת צל ולא ידיעה, עוד יותר הסתרה. ואם האדם מתגבר על הצל, על החיסרון, אז נותנים לו בחינת חמה. אז נותנים לו עוד ידיעה מצד עצמו, אז מה הוא צריך לעשות? להוסיף בחינת צל. ואם הוא לא מוסיף? הוא אומר, אני לא עושה את ההסתרה מצידי. אז עושים לו הסתרה מלמעלה. אם ידעת כל כך טוב, אז תראה מה יקרה לך עם הידיעה שלך. אבל אם אתה אומר, אני יודע כל כך טוב, אבל אני למרות זאת מאמין שהתורה הקדושה אומרת טוב ממני. אבל אם אתה לא מסכים לזה, אז אתה לא עושה צל. אז עושים לך צל מלמעלה. אם גם אז לא התעוררת, ואתה גם על זה מתלונן, אז עשו לך עוד יותר צל. עד מתי? עד שתתייאש מהידיעות שלך, מהתפיסות שלך. כמו שאמרנו, לעולם ירד עם עצמו מחצה על מחצה. אז למה זה חוזר ככה? למה צריכים לעשות לו עוד צל? הוא צריך להאמין שהצל הזה בא משמיים ולא מהסתרה אחר. הוא חושב שמנסים לפגוע בו. מה, הבורא מנסה לפגוע בך? הרי זה לא הגיוני. אם הבורא עשה, עושה ויעשה לכל המעשים, ואשתך עכשיו נגיד, אומרת לך, אני זורקת אותך מהחדר, אל תישן בחדר. אתה מבין שנתנו לך איזושהי גזרה מלמעלה. זה כואב. מה עושים? אולי יש לכם הצעה? מה עושים? אתה צריך להאמין שגם זה בא מלמעלה. אבל אני לא יודע להכיל את זה. צריך להאמין למעלה מהדעת. ונתנו לו זה בכדי שיהיה לו מקום לקבל על עצמו את האמונה. ואז זה נקרא צל האמונה. וזה קדוש. והוא צריך להאמין בכל ליבו ומאודו, כי ישרים דרכי השם, צדיקים ילכו בם ופושעים ייכשלו בם. אומר האדם, אני יכול להגיד שאני מאמין שבאמת הכל לטובה, אבל אני רוצה להיות נאמן עם הרגשתי. אני לא מרגיש שזה לטובה. אני מרגיש שאני כן הפעם צודק. וכן צריך להיות אחרת, ואם היה אחרת היה יותר נכון. ולפעמים אני שואל את הבורא, אולי בכל זאת קצת גם אתה אשם. ומה אני צריך להגיד? גזרה היא ואין לך רשות לערער אחריה? מה, ככה גוזרים עליי מלמעלה? אז אדם צריך לדעת שההרגשה שלו נובעת מצורת המחשבה שלו. ואם יתרגל עצמו ולא יסכים למחשבה שלו שאומרת צריך לקבל תוצאה בחוץ כזאת, אלא יאמר, אני לא מוכן לעזוב את המחשבה שהעליון שלי, שהרב שלי,
הוא יודע יותר ממני, גם אם נראה לי אחרת לחלוטין, גם אם יגיד לי על יום שהוא לילה והלילה שהוא יום. וזה קשה, אבל אני צריך להגיד ככה לעצמי. אני לא מוכן להגיד ככה לעצמי, אני לא מוכן לחשוב ככה. ברגע שאני לא מוכן לחשוב ככה, אני גם לא ארגיש ככה. זה לא שאני צריך להסכים להרגשה. אני צריך להסכים למחשבה. אני צריך לקבל את צורת ההיגיון הזאת. אני צריך דרך זה לחשוב. למשל, כשאני קורא בספר משפט, ואני לא מבין, אומר לי, תראה, מדרגת ישות היא מם, ומדרגת אבבים היא סמך. אחר כך הוא כותב לי, שישות זה סמך. הוא התבלבל. או שאני אגיד לו, זה לא יכול להיות. הוא לא התבלבל, הוא בטוח אמר נכון. אז איפה אני התבלבלתי? לא התבלבלתי, הנה כתוב, הנה פה כתוב ככה, פה כתוב ככה. אבל אם אני יוצא מנקודת הנחה, ואני לא מסכים לחשוב שבעל הסולם התבלבל, אלא רק שאני התבלבלתי, אז דווקא מהמקומות האלה משיגים סודות גדולים מאוד. דווקא האמונה הזאת, שאני אומר, אלו ואלו דברי אלוקים חיים. מה, באיזה סוכות ישבנו? לפי רבי אליעזר בענני כבוד, או לפי רבי עקיבא בסוכות ממש? אומר לי, אלו ואלו דברי אלוקים חיים. האם ט"ו בשבט זה באלף בשבט? סליחה, האם ראש שנה לאילנות זה באלף בשבט או בט"ו בשבט? מה, שמאי בהלל שחלקו ביניהם, הם לא ידעו מתי? אבל אם אני אומר, לא מסתדר לי בשכל, אבל זה בטוח שניהם צודקים. אז אני צריך לחפש איך לבוא למקום ששניהם צודקים, וזה קשה לנו מאוד. אבל זה, ההתעקשות הזאת, היא נותנת לנו את הסודות הכי גדולים בחיים. אבל אם אדם עושה את זה במורת רוח, זה גם לא עוזר. אלא העיקר שיש לאדם שמחה ממצווה זו. כי אמונה למעלה מהדעת, אם אתה עושה אותה בכפייה ולא בשמחה, אתה לא עושה את זה מטעם השפעה, אלא מטעם מסכנות או ויתור או אין ברירה, כי אתה גיבור ואני חלש, כי מפתחות האוצר הם אצלך ולא אצלי, אז זה לא שמחה של מצווה. הצילה דמאמנותא, צלע האמונה של הסוכה, פותרת את כל הקושיות. כמו שכתב הרבש במכתב, שהוודאים הם אלה שמתירים את הספקות. לא כשתעלה עוד ספקות, לא כשתעלה עוד שאלות על רבך, או על הקדוש ברוך הוא, על ההנהגה שלו את המציאות. אלא כשתעלה עוד שאלות על עצמך ותבנה סכך לתפיסה שלך, אני יודע. זה עונה על כל השאלות. כי התשובה האמיתית היא תשובה של קבלת יראת שמיים. שם התשובה האמיתית. התשובה היא לא שנותנים לך עוד ידיעה, עוד אור של החמה. לכן אומר הרבה שנמצא שכל הקושיות והשאלות שיש במציאות מתתקנים בסוכה, הכוונה מתתקנים באמונה. כי בלעדיהם אי אפשר לעשות שכח. אבל אני לא יכול לעשות אמונה בלי שיש לי ספק. כשיש לי ספק אז אני מחפש עם איזה אמונה אני פותר את הספק הזה. ואז כשנולד לי ספק שזה חיסרון, אז זה מאפשר לי להגדיל את האמונה, להעמיק אותה ולבנות אותה מעל לראשי. לא יותר מדי מעל לראשי, עד 20 ממה. היינו שדווקא מהמחשבות והדעות שמביאות לאדם את הפסולת, שם גורן ויקר, דיינו שאדם יש לו גרעונות בלב ונוקב שם השם באמונה, מהם
האדם עושה את הסכך. מהספקות הוא בונה את האמונה. מהספקות אפשר גם ללכת לחוסר אמונה, זה תלוי בך, זו הבחירה שלך. האם מהספקות שעולות לך אתה בונה אמונה, או שאתה בונה ספק יותר גדול, ואתה רוצה ידיעה יותר גדולה. אם לא היה לך ספק, לא היה פסולת, לא היה באפשרותך לעשות שכח. לכן יש עניין גדול לייצר את הפסולת הזו. ועל זה צריך האדם להיות אורח טוב. מה אומר אורח טוב? אולי זה קצת קשה להגיד, כי אז אתה מרגיש כפוי טובה, אבל צריך לומר, כל מה שטרח בעל הבית, לא טרח אלא בשבילי. דהיינו, אני מאמין שכל מה שאני רואה, גם אם הדברים נראים דברים שסותרים לגמרי לדעתי, והם דברים שנראים כגרועים בעולם, שאנשים סובלים ומקבלים רע, חס ושלום, זה כדי שאוכל לקבל טוב. שזה ירידה לצורך עלייה. ומה, למה הוא לא נותן לי ישר את הטוב? בשביל מה לתת לי רע כדי לתת לי טוב? תשובה, כי הטוב צריך להתקבל דרך אמונה, והרע הזה מאפשר לך לייצר את האמונה, אמונה מייצרים בלילה. ואפילו שאני רואה את הרע נמצא אצל אנשים, ואני אוסיף על דברי הרבש, או אפרש אותם עוד, בגוף אחד, ואפילו שאני רואה את הרע נמצא אצלי, ובכדי שיהיה לי מקום לקבל עול מלכות שמיים. כי אז אני שואל את עצמי, הבורא יתברך, למה עשית שיהיה בי רע? אני רוצה להיות טוב. מה תאמר? הבורא נותן לי לראות את הרע שבי, כדי שאני אבנה מזה אמונה, ואני אגיד, הבורא נתן לי לראות את הרע הזה בתוכי, כדי שאני אאמין שיש בי נקודה טובה, ולמעלה מעדת אני אגיד שגם בזה אני צריך להשתמש. וזה עוד יותר קשה לומר, שאני או אחרים יסבלו רע, רק מכדי שיהיה לי מקום לקבל את הטוב. אבל למה זה לא ברור? הרי אי אפשר לקבל את הטוב בלי אמונה. והאמת, שקשה מאוד לאדם לחשוב כך או לומר כך, אלא דווקא אם האדם עובד על מנת להשפיע נחת רוח ליוצרו, זאת אומרת שהמוצר של האדם הוא לא תענוג אישי, אלא המוצר שאדם רוצה לייצר כתוצאה מפעולתו בעולם, זה לעשות נחת רוח ליוצרו. נמצא שהוא בעצמו אינו עולה בשם רק הכל לשם השם. ואז, אם אין האדם באמצע, הכוונה היא, אם הוא לא המטרה, אז אינו יכול, אז הכל לשם שמיים, אז לא מפריע. אז הוא יכול להגיד, לא תרח בעל הבית, אלא בשבילי. היינו, מה זה בשבילי? כדי שאוכל להמשיך בעבודת האמונה. הרי אני צריך לייצר אמונה. אם הוא עושה הכל טוב בשבילי, אז אני לא מאמין בו, אני מאמין. אני רוצה תענוג, אז אני אומר שהוא טוב. כשהוא לא טוב, כשהוא לא פועל לפי מה שאתה רוצה, שם אתה בונה את האמונה, אמונה בונים בלילה. וכל זה רק בשביל השם ולא בשביל עצמי. איך אני יכול לראות
אם אני לא אומר, אבל כל כך רציתי את זה, כל כך רציתי, זה כל כך חשוב לי, כל כך חשוב לי, הקדוש ברוך הוא שאתה תאהב אותי ותיתן לי ואני אראה שאתה אוהב אותי. זה חשוב לך. הוא שואל אותך הבורא, ומה חשוב לי? שאתה תאמין שאני נותן לך גם כשאתה מרגיש רע, זה מה שחשוב לי. מה עכשיו אתה רוצה לעשות? מה שחשוב לך או מה שחשוב לי? כי הרי אם אני טוב ומטיב ואני נתתי לך עכשיו להרגיש איסורים, נתתי לך עבודה, לומר קוקוריקו. זה מה שאני רוצה. אתה רוצה לעשות את זה? כי אני רוצה. כשאתה אומר, אבל זה לא מתאים לי, אתה צריך לעשות אחרת, הקדוש ברוך הוא. וכל כך כואב לי שאתה לא עושה את מה שאני רוצה. בזמן שאדם דואג עבור הנאות, אז קשה לרמות עצמו ולומר שכל העולם לא נברא אלא בשבילו. למה? איזה דיוק נפשי של בעל, של הרבש. תראו עוד פעם את המשפט, כמה זה מדויק, כמה זה כואב מרוב שזה אמיתי. כי בזמן שהאדם דואג עבור הנאות, אז קשה לרמות את עצמו ולומר שכל העולם לא נברא אלא בשבילו. כי ברגע שמרגיש טיפה רע, אז מיד אומר, מה פתאום בשבילי? אם זה היה בשבילי, זה היה אחרת. אבל בזמן שהאדם דואג לתועלת השם, אז לא קשה כל כך להאמין. למה? כי מה שאתה מקבל או מרגיש נעים לך, לא נעים לך, זה לא עולה בשם בכלל. כי אתה לא פעל מטעם האנוכיות שלך. המכתב הזה מאוד יפה, אבל הוא עוד ארוך. ואנחנו נמשיך אותו בעזרת השם בשיעור הבא.